השם טוב הקדוש אומר, זכותו תגן על כולנו. איך אדם ידע אם הוא עושה נחת לשם, והוא הולך באמת בדרך שהשם רוצה? איך אדם ידע? אדם בא, לומד תורה, מקיים מצוות, אחת בצניעות, שומרת שבת, קיבלה כל מיני קבלות. איך ידע האדם שהוא באמת הולך בדרך השם? איך תדע? איך אני יכול לדעת? אומר בעל שם טוב, כתוב בתהילים, אם תקום עליי מלחמה, בזאת אני בוטח. מה הפירוש אם תקום עליי מלחמה, בזאת אני בוטח? אם את החלטת להתחיל לעשות חסד בבית, אם אתה החלטת לכבד את ההורים, אם אתה החלטת לשמור טהרת משפחה, אם החלטת לדבול במקווה ולעשות את הבדיקות, כל קבלה שקיבלת, אם את מרגישה, אם אתה מרגיש ורואה שהניסיונות לא מפסיקים והקשיים לא עוזבים אותך, יש לך מלחמות עם זה, אומר הבעל שם טוב, תדע שאתה בדרך האמת. אם תקום עליי מלחמה, מה זה בזאת אני בוטח? אני בטוח שאני עושה נחת לקדוש ברוך הוא.